בכל שנה בשנים האחרונות יערך גם הערב טקס יום הזיכרון האלטרנטיבי, טקס משותף לישראלים ולפלסטינים. האם יש בכלל דרך לחבר בין השכול משני הצדדים? שלום לחן אלון מארגון לוחמים לשלום, ושלום לבאסם ארמין שאיבד את ביתו אביר מירי של חייל מג"ב. אז אפשר, באסם, אפשר? זה אפשרי ואנחנו ביחד. מה זאת אומרת ביחד? זה הכאב והסבל של שנינו, אותו הרגשות, אותו יקרים שאיבדנו, זה מחבר בינינו. הכאב הוא המשותף, אבל זה כאב שכל צד גרם לשני. זה כמו לעמוד, מבחינת כל אחד מהצדדים כמובן, לעמוד מול המקרבן שלך, קורבן מול המקרבן אני חושב שכולנו קורבנות, ואותו קורבנות מתחברים ביחד לשים קץ למעגל הזה. ואני חושב שהיום הזה, יום הזיכרון, אנחנו לא שוכחים, אנחנו רק זוכרים. ביום הזה אני חושב שצריך להיות יום חשבון נפש. לאן אנחנו לוקחים את הכאב שלנו, את הזיכרונות שלנו. האם לנקמה או האם... בדיוק. אבל אני תוהה, הרי יום הזיכרון אצלנו פה בישראל הוא בוודאי יום לאומי, הטקסים הם מאוד לאומניים. כמעט וביום הזה ספציפית אין מקום לכאב הפרטי, אלא הוא מנוחס אל תוך הלאום שלנו. יש אפשרות להפריד אותו מהסכסוך בנקודה הזאת, כמו שאתם עושים את זה? א', אנחנו לא מפרידים אותו מהסכסוך, וב', אין דרך אחרת. לא מהסכסוך, מהלאומנות, מההקשר. זה בדיוק, אמרת בדיוק את העניין, שמשתמשים בכאב ובפחד שלנו כדי להלאים אותם. והשאלה היא את מי זה משרת ומה זה משרת. בעינינו, בלוחמים לשלום, זה משרת רק את המשך הסכסוך ואת המשך האלימות. כי אפשר להתמכר לפחד ואפשר להתמכר לכאב. ואפשר גם לבחור לעשות אחרת, כמו שאנחנו בוחרים. להגיד, לא ילאימו לנו את הכאב, כי לא רק צד אחד כואב, ולא ישתמשו בכאב הזה כדי לייצר עוד שנאה ועוד אלימות, אלא אנחנו נעשה טרנספורמציה לכאב הזה, נחליף אותו בעשייה משותפת ובאפשרות לראות ולהכיר בכאב של מישהו אחר, וכשאני מכיר בכאב של באסם, אני עושה את זה בידיעה שהוא מכיר בכאב שלי, וכשאנחנו עושים את זה ביחד, אנחנו לא נותנים להלאים את הכאב שלנו ואת הפחד שלנו, ולהשתמש בהם כדי לייצר עוד אלימות. מלכתחילה הסכסוך כולו הוא חוסר היכולת באמת להכיר בנוכחותו של האחר, משני הצדדים בנוכחותו, בעובדת היותו סובייקט. אבל זה מתחיל בדיוק בזה שמה מאפשר לנו לעשות את הדברים האיומים שאנחנו עושים אלה לאלה. הרי איך אפשר להרוג? אף ישראלי לא רוצה להרוג ילדה בת 10. איך אנחנו מגיעים למצב שחייל הורג ילדה בת 10? רק אם הוא מרגיש וחושב ומצליח להאמין שמולו לא נמצאים בני אדם. הרי אף אדם סביר, בטח לא ישראלי ויהודי, מסוגל להרוג ילדה בת 10. אז אנחנו שואלים את עצמנו איך זה קורה. למה בטח לא יהודי וישראלי? כי אני מאמין שעם כל מה שאנחנו עברנו, חייל בצבא הגנה לישראל, מבחירתו ורצונו לא יעשה כזה דבר. אני לא מאמין שזה יכול לקרות. זה יכול לקרות למישהו שמרגיש שעומדים מולו אנשים שהם לא בני אדם. ואז הדה-הומניזציה הזאת מאפשרת לנו לעשות את מה שאנחנו עושים ב-42 שנים האחרונות של הכיבוש. וזה מה שמאפשר, בדיוק אותו מנגנון מאפשר למחבל המתאבד, להרוג ילדים יהודים. זה פשע, זה אותו פשע. זה אותו פשע. זה אותו פשע. למרות שכאילו זה מצב פרטי, הוא רוצה לנקום, הרגו את האמא שלו, ילדה שלו, אבל הבעיה שזה גורם עוד ויקטימס ועוד קורבנות בצד השני. לא משכנעים את הישראלים שאנחנו לא רוצים להרוג אותם, רוצים לחיות איתם, מכירים בהם דרך פיגועים. אבל במקרה של שניכם, ההנהגה של שניכם, המנהיגים של שניכם, לא מייצגים את העמדה הזאת. אני יכול לטעון שבצד הפלסטיני אני מייצג את העמדה של הפוליטיקאים הפלסטינים, הממשלת פלסטין. זה לא אותו דבר בצד הישראלי. וזה משהו ברור, כל כך ברור. זה חוסר, אני חושב שזה התפקיד של התקשורת. אתה מייצג את החמאס? אני דיברתי עם הרבה אנשים מחמאס על הרעיון של לוחמים לשלום, הארגון שלנו, והם תומכים בזה.
אתה מצליח לדמיין מצב באמת שתשכנעו את ההמון, את הרוב, תבקיעו את השיח הלאומני בשני הצדדים? א', אני בטוח שכן, אחרת לא הייתי עושה את זה. זאת אומרת, אני בטוח שהסכסוך הזה לא יכול להימשך עוד הרבה. הגענו לקצה גבול היכולת של הסבל והכאב והאטימות והעיוורון. ואני בטוח שמה שאנחנו עושים בלוחמים לשלום, להצליח לראות את הכאב אחד של השני, את הזיכרונות אחד של השני, את הפחד, יצליח בסוף להבקיע את חומת האטימות של הצד הישראלי, ואני נושא באחריות לצד הישראלי, בסם אחראי לצד שלו, אני לא עסוק במה החמאס חושב ומה הפתח חושב. אני יודע שאני... אין בך עדיין רצון של נקמה כשעומדים לצדך חיילי מג"ב, אין לך את תחושת הנקמה? יש לי תחושה לדבר אותם, להגיד להם שאתם victims, שאתם קורבנות של השנאה, של ה-education, של החינוך שלכם, שהם פשוט לא יודעים. מישהו מסוגל לראות בילדה בת 10 והוא משוכנע שהוא מהגן על מדינת ישראל, מהגן על ביטחון ישראל, הוא חולה. חולה. הוא חולה, פשוט חולה. בזמן שהוא מסתכל בעין הילדה של הילדה, הוא מתחיל להתחרט, הוא מתחיל להיות כמה הוא פושע לעצמו. אז איך מתנהל הטקס שלכם? מה קורה בו? מונפים הדגלים, האם זה מה שאנחנו מכירים? זה טקסטים של שני הצדדים? אותם טקסטים מבתי הספר היסודיים של הפלסטינים והישראלים? לא, מה הנרטיב? אני חושב שהבעיה של הטקסים הממלכתיים, הטקסים המעברים שיש בחברה הישראלית, הם שקודם כל אין מקום ואין ייצוג לשום כאב אחר חוץ מהכאב שלנו. בעוד שהכאב של הסכסוך הוא כאב משותף, זה מה שאנחנו מנסים להגיד בטקס. אנחנו כן יהיו מוזיקאים, גם שישירו בעברית ובערבית, יהיו עדויות על שכול. אנשים יספרו את הסיפור האישי שלהם, את הכאב האישי שלהם, את הכאב הלאומי. אנחנו לא מפנים עורף לחברה הישראלית, ההפך. אנחנו מציעים אלטרנטיבה, מציעים אופציה לישראלים. בואו תכאבו את הכאב שלנו ביחד, אבל שנהיה מסוגלים לכאוב ביחד עם הפלסטינים את הכאב שלהם, רק מזה יבוא סוף לסכסוך. לא בזה שנתבצר בכאב שלנו ונגיד להם אין כאב. רבותיי, אמן. כן יהי רצון, אני מאוד מודה לשניכם. תודה רבה.